פדיחי בוחנה, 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 בוחנה. כן, כן. מה יש לך, שטוף מנות פעם רבת עם אשתך? פדיחי. איזה אפטר שף שמת? אני אראה לך אפטר שף, פדיחי. אפשר לדעת איזה רכב שלחת לקחת אותי היום בבוקר לחירייה? מה אני צריך למצוא את עצמי פתאום בתוך מסעית של הזבל? ועוד לעמוד מאחורה? ואחר כך אתה אומר לי אפטר שף? אבל כל המכוניות של העירייה, הוולבו, היו תפוסות. אז הייתה לי ברירה, או לשלוח לך מסעית זבל, או קקנוע. קקנוע? כן. אתה תראה אצלי קקנוע. קקנוע. תהיה מוכן, הלילה אתה יוצא לקומנדו לילה, לקה קומנדו. אבל למה? אני פתח... שתתחיל ללמוד להעריך אותי, תרוץ אחרי כלבים, תעשה רפורטים לכלבים, תעריך אותי קצת. אני לא פה. הלו? כן, שלום. כן, כן, הוא פה. פדיחי? זה אשתך בטלפון. אתה עולה לי לכוונת, פדיחי. הלו, ארלט? מה שלומך, ארלט? כמה פעמים אני אמרתי לך לא להתקשר אליי בזמן עבודה לעירייה, פדיחי? כמה פעמים אני ביקשתי זה? מה את רוצה ממני? אני לא אשם שמורידים שושלת. אני לא אשם, אני עובד עירייה, אני לא עובד טלוויזיה. כן, כן, ארלט. אני לא יכול לסנדל אותם. לא מותר לי לסנדל אנשים שמורידים שושלת. כן. ארלט, עזבי אותי. ארלט, תעזבי אותי בשקט. ארלט, אני אנתק לנו את המים אם תעצבני אותי. כן, בסדר. להתראות. שלום. אתה רוצה לשתות משהו? קפה, פדיחי. בבקשה. סליחה? אנחנו בהפסקה. כן, אבל אומרים שזו טיר ללא הפסקה. נפלנו על ג'וקר היום, אה? תשמע, אני מציע לך באופן ידידותי שתצא. תשאיר לי אותו רגע אחד, פדיחי. אני רוצה להוציא ממנו קצת את האגרסיות שלי החוצה. כן, אדוני. אפשר לדעת מה הבעיה שלך? לא, אני בדיוק רואה שאתה עסוק, אז אני אבוא מחר. בין כה וכה לקחתי לי חופשה שנתית בשביל לסדר את הסידורים שלי בעירייה. אז אני אכנס מחר, אם לא מחר תהיה עסוק מוחרתיים. בוא. כן. יש לך תחנות נגד העירייה? לא, חס וחלילה, בכלל לא. רק שיש לי איזושהי בעיה שבאתי לפתור אותה, אז אמרו לי שזה מסובך מאוד, ושרק פקיד גבוה יכול לטפל בזה. אז אני נכנסתי למעלית, ועליתי לקומה הכי גבוהה, והנה אני פה. אני מכיר טיפוסים כמוך. אתה בא לבלבל מוח לפקידים של עירייה, נכון? זה התענוג שלך בחיים? חס וחלילה, הבעיה שלי זה שאין לי מים בבית כבר הרבה זמן. אין לך מים. וחניה יש לך? יש לך. ואוויר לרשום יש לך? יש לך. ומדרכות נקיות יש לך? יש לך. פדיחי, תסתום הפה שלך ברגע זה, בסדר? למה נטפלת דווקא למים, אדון? שאין לי מים ואני מתפוצץ מכאב שיניים וכבר שלושה שבועות אין לי את הכוס מים לקחת את האופטלגין. אם אני יכול רגע אחד, סליחה, בבקשה. תחזוב. תודה רבה. תודה רבה, אני כבר מרגיש הרבה הרבה יותר טוב. למה אתה נטפל למים של עירייה דווקא? רק זה מחצבן אותך? ארנונה שילמת? בוודאי שאני שילמתי, הנה יש לי פה את כל הניירות, הכל מה שצריך. שילמתי הכל מראש. נו בוודאי. נו בוודאי, בוודאי, בוודאי. הבית שלך נמצא בגוש 5 קו עקום 510. אתה צריך לשלם ארנונה כפולה. בטח. למה כפולה? ארנונה כפולה. אתה גר ברחוב השקמה, פינת רחוב הקישון. אתה צריך לשלם ארנונה לרחוב השקמה וגם לרחוב השקמה. בסדר, אם זה הבעיה, אני מוכן לשלם כפול, אבל זה יסדר שיהיה לי מים. אדוני, אני מבקש אותך לצאת ממשרד זה מיד, בסדר? לעשות צחוק מפקידים של עירייה, זה מה שאתם יודעים לעשות. צא החוצה. פדיחי, חנן יובל שילם כבר את הארנונה? לא שילם. אז יאללה, שישלם, תכניס לו קנס גדול, אז יאללה. הבשל המתנוצץ איזה קרח מי שיטפס על העץ ומי שיוציא את ידיו מן הכיסים יצליח לכל הניסים ומי שיוציא את ידיו מן הכיסים יצליח לכל הניסים אני
עכשיו לזוז ידיך מפרידות חרוז אחר חרוז ואם אתה זקוק רק למילת זירוז אז יאללה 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 אז יאללה את מה שאפשר עוד לעשות יהדע רק מי שיבקש להנסות ומי שיחשוב על המחר כבר היום יצמח עד גובה החלום ומי שיחשוב על מחר כבר היום יצמח עד גובה החלום אני רואה שמבטך מתחיל עכשיו לזוז ידיך מפרידות חרוז אחר חרוז ואם אתה זקוק רק למילת זירוז אז יאללה, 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 אז יאללה אתה ואני כאן בבידוד כל הגה שקול, כל צעד מדוד אך כמו שכתוב הזורעים בדמעה פמפרינה אך כמו שכתוב הזורעים בדמעה יקצור פמפרינה עכשיו לזוז ידיך מפרידות חרוז אחר חרוז ואם אתה זקוק רק למילת זירוז אז יאללה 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 אז יאללה שטופמן, מה אתה עושה פה? ביקורת פתע. פדיחי? כן? כמה דוחות כבר נתת על כלבים שמלכלכים? בערך ובדיוק. בערך? אז ככה בדיוק, הערכה כללית, משהו בסביבות ה... שום דבר. שום דבר, פדיחי? שום דבר. שום דבר, אף דוח. הקופת העירייה מדלדלת ואתה לא נותן אף דוח, אה? לאן הגענו? לאן הגענו? אתה יודע מה אומרת לי ראש העירייה? מה? כל בוקר הוא פוגש אותי, אומר לי, פדיחי, מה איתך? מתי תשאיר את קופת העירייה בכמה דוחות? תראה, הדוחות של החנייה הכניסו 360 מיליון שקל. 360 מיליון. ועל הדוחות של המסעדות אני לא מדבר. ומה אנחנו? מה אנחנו? אנחנו כלב? פה חמוד שלנו בו, מה קרה? מה קרה? התעייפנו קצת? בוא נשבינו שסטמפוצין דרגה. בוא, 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 בוא. איפה חמוד שלנו? מי אוהב את פאפי? פדיחי? כן? אני רוצה שתתלבש אליו מיד, מיד, ואני רוצה לראות כנס, דוח ועיכול כלב. מה? שלום. שלום, של... שלום. או, שלום. איזה סופריז. אתה גר פה בסביבה? לא.
שלום וברכה. זה גם אתה פה. את מי אני רואה כאן? נעים מאוד, לא ידענו שאנחנו גרים קרוב. כן. מה אם אין לך? אבל כלב שילכלך לנו את העיר יש לך, נכון? תן אותו קצת להעביר לטייל. עדיף, אני רוצה שתטפל פה, בבקשה, תראה אם יש לו מסמכים ומה שאין לו תכניס לדוח. יש לך רישיון על הכלב? בוודאי, בוודאי, רק השבוע עשיתי לו טסט, הנה. יש לנו בבקשה. טוב. מן, הכל בסדר גמור. אין כזה דבר, הכל בסדר, תמיד יש משהו לא בסדר. אדון, אני יכול לראות אצלך אם יש לו תעודת זהות לכלב? בוודאי, יש לו תעודת זהות. אין את החתימה של שר הפנים, אבל יש פה את הפתקית כמו שצריך. אין. יש לו תעודת לידה לכלב? תעודת לידה. הנה, פנקס של קופת חולים. פנקס חיסונים בסדר. פנקס קופת חולים יש לכלב? יש הכל, ויש את ה... תעודת מילואים יש לכלב? הכל יש פה, הכל. שחרור ממילואים יש לכלב? הכל יש, את כל הניירות מה שצריך יש. מה אתה אומר לי? הכל בסדר. אתה לצידי או לצידו? אתה לצד העירייה או לצדו? תמיד יש משהו חסר. אהה, כבר ראיתי. תרשום לו כנס גדול מאוד. הכלב הזה הולך בלי מחסום, הוא סכנה לציבור. תרשום לו. מחסום? אם אני שם לו מחסום, לא רואים אותו בכלל. שטוקמן, זה כלב קטן, זה בקושי כלב, זה כמו עכבר. אתה בצד שלי או בצד שלו? תחליט. תרשום לו דוח נגד זה. הוא נושך? לפעמים, כשהוא אוכל, הוא נושך לעצמו את הלשון. שטוקמן, אולי נעזוב אותו? אולי נעזוב אותו. הכלב הזה, זה מה אתם רוצים ממנו? זה כלב קטן, זה כלב טרנזיסטור. כלב טרנזיסטור, ושילמת את האגרה של כלב טרנזיסטור? אגרה. שילמת לך אגרה? אה. מה אתם מדברים? שטוקמן, עזוב, לא ילך לנו איתו, בוא נעזוב אותו. הרקקת כלב יש לך? מה? הרקקת כלב. הרקקת כלב! מה זאת אומרת? כל אזרח שיש לו כלב צריך לצאת מביתו עם הרקקת כלב, תהיינו, שיהיה לו דלי מים עם סמרטוט ומטטה, שברגע שכלב עושה משהו לא צריך לעשות בתוך הגן ציבורי של עירייה שבנת לאזרחיה, אז אתה תצטרך לנקות זה, ולא, אתה תקבל כנס בדוח, הבנת את זה? אני באמת, את האמת, לא ידעתי מכל הדבר הזה. אבל אם זה חוק, אז אני כבר הולך הביתה ומסדר את הרקקה. כן, תסדר את האתנו, רוצח הרב, מה אתה מחכה פה? מה? רוצח הרב, תרשום לו דוח מיד. אני אעיף אותך לירח. זה יהיה צעד קטן לפתיחי, צעד קדול לעירייה, רוץ מיד אחריו. או, אדוני, טוב שהגעת, זה שלך. מה זה? זה דוח בגלל שאין לך הרקקת כלב. אבל למה? תסתכל, יש לי פה את הכל, הנה, יש לי את הסמרטוט, את את המטטה, את הדלי. רק עכשיו שיש לי בעיה שאני מחזיק את זה בידיים, אז אני לא יכול להחזיק את הכלב בידיים. אז בשביל בינתיים מצאתי את הפתרון הזה. אבל עכשיו יש לי בעיה אחרת, שאני לא רואה מתי צריך להשתמש עם הערכה הזאת בשביל הכלב, אז הוא עושה מה שהוא עושה, וזה אין לו... אבל גם לזה אנחנו נמצא את הפתרון שלו. טוב, מה? אדיחי, תיתן לו בבקשה דוח. על מה דוח? למה דוח? הנה יש לי את הכל, שידרתי את הערכה. יש לך הכל? ולמה אין מים בתוך דלי? מכיוון שאין לי מים בבית. בבקשה, אין לו מים בבית. פדיחי, תרשום לו בבקשה דוח על אין מים. אבל זה באשמתכם שאין לי את המים, מה זה דוח? אין מים בדלי, בדלי, אין מים. תמיד חייר יאשמה. תמיד חייר יאשמה. אתה תשלם את הארנונה, יהיה לך מים. אני שילמתי כפול. זה לא מספיק, אתה צריך לשלם גם את הטופס הזה. מה זה? זה כנס עסקים. מה פתאום עסקים? אין לי שום עסקים. יש לך עסק עם שטופמן. פדיחי, תשאיר לי אותו בבקשה. מה עם הכלב, אדוני? איפה הכלב שלך גר? הכלב שלי גר בבית שלי. בבקשה, זאת אומרת שאתה נותן לו תנאי דיור, אתה נותן לו מזון וכו' וכו'. מהמשובח ביותר שיש, הוא מקבל הכל. אז מבחינת החוק היבש, אתה מנהל פנסיון לכנפים, אם לא יקרה. וזה עולה הרבה כסף, אדוני. מה זאת אומרת? זה כלב פרטי שלי, אינדיבידואלי. הוא אצלי כבר 13 שנה. 13 שנה הוא אצלך הכלב? נו, אז נהדר, אתה תצטרך לשלם לנו 13 שנה קנסות רטיואקטיבי לאחורה. בבקשה. אני לא מקבל בש... מה? זה... אגרת טיול, מה פתאום? אגרת טיול ואגרת ביול. כן, זה אתה תשלם את האגרה הזאת כדי שפקידי העירייה יוכלו לנסוע לטיול בחול. לכנס ערים תאומות. שטופמן? תן לו, תן לו. עדיקי,
תיזכר ממני. תיזכר ממני! תשמע, אני רוצה להגיד לכם משהו! שזה נמאס אותי! הגיע לי מים עד את הנפש! עד... איך הגיע לך מים עד את הנפש? אם אין לך מים בכלל, תצא אחרי... מצחיק נורא! אתה אל תשמע אותי ממני! אתה אל תשמע אותי ממני! אני אראה אותו מה זה! אז תיתן כתוב מה! ראית מה זה עבודה של קריה? עכשיו תשמע, הגיע אליי מידע מודיעיני שיש כמה חבר'ה על חוף הרצליה, חבר'ה צעירים שהולכים לעשות קומזיץ בלי רישיון. לך ותתן להם קנס! אני אתפוס אותם על חם! יש לי צליל, יש לי צליל, יש לי צליל, יש לי צליל, יש לי צליל. אתה עולה למשהו אחר, משהו עכשיו בתוכך בוער, מחפש את הדרך, לא מוצא תשובה, מבקש להתחיל שוב מההתחלה. אני מתפוצץ שיש לי כאבים של השיניים ואין לי את המים לקחת את האופטלגין. קודם תשלם. שילמתי, אני אומר, תשלם. זה כל מה שאתם יודעים בעירייה להגיד, תשלם, תשלם. זה מה שאתם אומרים לאזרח ואתם לא נותנים שום דבר. אתה שמעת את זה, פדיחי? כן. אנחנו לא נותנים שום דבר לאזרח, מה? העירייה שלנו, מה שהיא נותנת לאזרח,
אף עירייה בעולם לא נותנת. מה העירייה שלכם נותנת באזרח? תגיד לו, פדיחי. כנסות, עיקולים, שינדולים. נותנים או לא נותנים? רק טענות יש להם. אתה תשלם מס עסקים לפני שאני עושה לך תפיסת מטלטלין. אני לא משלם את המס עסקים. אני לא שמעתי מה אמרת. הוא אמר שהוא לא משלם. אני שמעתי מה הוא אמר. לא משלם את המס עסקים. יש לי הרגשה שיש לנו עניין פה עם סרבן כנסות ודוחות. או, שאני עשיתי משהו אחר. אני עכשיו לקחתי את סיבוצ'קה והעברתי אותו למלונה. עכשיו יש לו את המלונה שלו, ואתם כבר לא יכולים להגיד את הבית שלי שזה פנסיון של כלבים. אהה, אז איך הוא זה, מה? בדיוק ככה. בדיוק ככה. אני מבקש אתכם את הטובה תעשו לי. תסדר לי את המים, אני לא יכול לך יותר. איך אתה מדבר אליי? מה אתה חושב? אני מופיל ארצי? לפי איך שאתה יורק, אתה ממטרה. אני באמת מבקש את הסליחה, זה לא המנריה שלי, אבל הגיע לי את המים את המוח. פדיחי, תפסיק לצחוק, הבנת? אתה אצלי על הכוונת, תפסיק לצחוק כל פעם שבא פה קליאנט, הבנת? כן, כן. אני רוצה שתלך. ותחקוב אחריו. למה? מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא בנה מלונה כדי לא לשלם מס עסקים, מוטה. בנה מלונה! לא יהיה דבר כזה. אנחנו נלך לבדוק אם יש לו רישום בטאבו, ואם יש לו רישיון לדבר הזה. רישיון בנייה על מלונה? כן. כן, כי אם אין לו רישיון, הוא יאכל אותה בלקרדה חזקה מאוד. מאוד. כי אם אין לו רישיון, אנחנו נוציא לו צו הריסה. צו הריסה? צו הריסה. מה אתה חוזר אחריי כל שנייה עם השאלות שלך? פדיחי, יש דברים בעבודה שאתה לא יכול ללמד אותי ואני לא יכול ללמד אותך. הבנת? אז אני רוצה שתלך, תבדוק אם יש לו רישיון. אם אין לו רישיון, תלך אליו בעצמך, בלי אף עזרה של אף אחד אחר, עם בולדוזר. בולדוזר? עם מנוף. מנוף? ואני רוצה שאתה תעשה את זה באופן אישי, הבנת? כן, כן. בזהירות בדרכים שלא תגיע לבית משפט. עוף אחריו. טוב. בית המשפט! כבודה לא מרגישה טוב? מה? הכל בסדר? רוצים לפטר אותי, מומו. לפטר אותך? לא יכול להיות. כבודה לקחה איזה שוחד, משהו? לא פה. חלטורות מהצד. בבית, הילדים, הבעל, הם לא אוהבים איך שאני מבשלת. ותאמין לי, אני מבשלת בסדר. אם את מבשלת כמו שאת שופטת. מומו, אני חייבת לעשות משהו. בעלי התחיל לקחת קורס בישול. כבודה רוצה שאני אלמד אותה להכין כמה מאכלים, משהו, משהו, משהו. מומו, אתה יודע לבשל? אם אני יודע לבשל. אני יודע לבשל. תגידי את, אני יודע לבשל. כן, אתה יודע לבשל. חייב לעזור לי להציל את כבודי האבוד. ממחר, כל בוקר לפני הדיונים, שיעור בישול. למה ממחר? למה ממחר? מעכשיו? לא, יש לנו תיק. כן? טוב, אז אחר כך. במה מתחילים? בן צבאריק. על האש? על הפנים. טוב, תכניס אותם. פעמיים בן... העדים בן צבאריק! לא הולך לך איתי, אתה מחפש לחסל את הצאצאים שלי, נכון? לא רק אתה מסוכן, גם הצאצאים שלו מסוכנים לציבור. מומו! שקט! יש לי היום קורס מקצועי, אז אני מבקשת ישר ולעניין. תיק 18-5309, בנץ נגד אריק. שלום, שלום, מה שלומך? אל תשאל מה שעובר עליי, אני לא יכול. ואני גם מתפוצץ מכאבי שיניים כבר 3 שבועות. היית צריך לבוא קודם, חבל שאתה בא תמיד ברגע האחרון, אה? כן, אבל לא יכולתי לבוא קודם. אני הייתי ב... איך... אתה יכול לסדר לי את זה קצת? כן, כמובן. אני הייתי... לא, לא, לצד השני. אני הייתי ב... לצד השני. בבקשה, בבקשה. די. כן, מה הייתה הבעיה שלך? אני הייתי בחופש, והיה לי סידורים בעירייה, אל תשאל מה שאומר. איזה סידורים היו לך בעירייה? תפס אותך מישהו שם, אצל מי היית? אצל שטופמן או אצל שטוקמן? אתה מכיר אותו? אצל שטופמן. שטופמן? איזה טמפית, איזה צרה. שטופמן הזה, זה בעיה. איזה צרה. אני, היה לי צרות עם שטופמן הזה, מה אתה יודע? הוא עשה לי בעיות, כמה שדוחות הוא הכיל אותי, הבן אדם הזה. אני רק מקווה שיום אחד יצא לשטוקפמן הזה להיות אצלי בקליניקה. אוי, אני יעקור לו שיניים. בלי הרדמה, אני פשוט לוקח ומציל לו את השם.
תפתח את הפה בבקשה. תראה, דוקטור יצחק, איך בדיוק עבר לי כל הכאב של השם. שנייה, רק רגע, רק. זה בסדר עכשיו. פתאום עבר, לא חשוב. אני סתם התבדחתי, אני לא חיה, אני רופא שלי. אה, חיה, טוב שהזכרת לי, החיה שלי, הנמר, הכלב שלי, צריך להוציא אותו החוצה לגיור. שב, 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 שב. תירגע, אנחנו מיד נראה מה יש לך. כי אני רואה שאתה קצת עצבני היום. רק רגע, תעלו אותך קצת למעלה. תן לי לראות פה, שנייה. שנייה, רק רגע. תן לו לראות, תפתח את הפה בבקשה. את הפה, את הפה, תגיד שלום, לום, את המילה לום, אני רוצה... שלום, לא, לא, תפתח חזק יותר. זה כואב. אין ברירה, צריך לעקור. בבקשה, אל נא תעקור נטוע. אם אתה מפחד מזריקות ומזריקות הרדמה, רק רגע, אם אתה מפחד מזריקת הרדמה, אין לך מה לדאוג, יש לנו שיטה אחרת. זה גז צחוק, זה דבר שעוזר מאוד. בואו ננסה, נעשה בדיקה, נראה את המידה שלך. רק שנייה, תן לי לחבר. עכשיו בואו נבדוק אם זה עובד. תקרא בבקשה כותרות מהעיתונות. האבטלה הגיעה לשיא שלא היה כדוגמתו. למה אתה מראה לי את הדברים האלה? אז כנראה זה עדיין לא עובד. עדיין לא עובד. אני חושב שעכשיו זה כבר מה שצריך להיות. בדיוק. זה טוב עכשיו? מה לעשות? עכשיו צריך... לקרוא? כן, רק שנייה. רגע. האבטלה הגיעה לפי שלא היה כדוגמת. זה טוב, זה טוב. סימן שאתה כבר בדרך הנכונה. רק עוד קצת. הם כותבים אבטלה באלף. כן, כן, כן. שככה צריך לכתוב את זה בכלל. רק שנייה. אני חושב שזה כבר במידה הנכונה. כן? כן, רק שנייה. ממש בול, אה? ממש בול. זה נותן להם את ה... רגע, תשים את זה, תנפח עוד שתיים. יש צלצול של אמבולנס. תנפח שלוש, ארבע פעמים. הלו? שלום, מי זה? מה נשמע? כן, כן, אני אבוא להפקיד את הצ'קים עוד כמה דקות. כן, אוקיי. אז אני... להתראות, רק להתראות, שלום. סליחה, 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 סליחה. טוב. הנה מה כתוב פה. תראה, הנה עמוד אחד, כן, אתה הופך את זה עמוד שניים. תראה, עמוד אחד. תראה עמוד שניים, שלוש, ארבע, מה הם עושים לנו? תרגילים בחשבון? רק שנייה, אני אצטרך לעקור לך את השם, תפתח את הפה. אתה לא תרגיש כלום, תפתח את הפה. מה זה, יצא בחוץ? כן, כן. אז תחזיר אותו בחזרה. תשים לך את הצמר גפן. בחיים שלי לא נהניתי כל כך. מה, כבר מותר לאכול? לא, לא, זה צמר גפן. בוא, תרד עכשיו, תלך הביתה. אל תאכל שעתיים, אל תשתה שעתיים. רק יש איזו בעיה קטנה, אתה לקחת טיפה יותר מדי גז. מה זאת אומרת? אז אם יקרו לך מקרים של צחוק יותר מדי... זאת אומרת? זאת אומרת שאתה בריא, אין לך מה לדאוג. זה ייקח רק שבוע, שבועיים. שבוע, שבועיים! בוא, קדימה, תצא, ואל תשכח להגיע. תודה רבה, דוקטור. היה נהדר באמת בחיים. תראה, תראה את מי אנחנו רואים פה. 1,500 שקל. כל כך מעט? אני משאיר לך גם טיפ. תסתכל, הנה גידי אורשר. תעקור לו גם כמה שינויים. דוקמן, צ'יקי דנן, דוקמן. דוקמן. מה קרה לך, פדיק? אני לא יכול להשתלט על זה, זה מהפטיש אוויר שעבדתי איתו. אוי, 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 העיקר שעשית לו צו הריסה לבחור צ'יקי דנן. כן, הרסנו אותו לגמרי. נהדר. סוף סוף אתה עושה משהו כמו שצריך לחסות. אני רוצה לראות את הפרצוף של האיש הזה כשהוא רואה את המלונה שלו. תשים היקס על המלונה שלו. אין בעיות, שטופמן. שטופמן! כן. תראו, יש לנו קוריאה כאן. יש לך איזה טענות, חביבי? דווקא כן, יש לי טענות. נשמע בבקשה. אין לך מים? עכשיו דווקא יש לי מים, אבל אין לי ברז. תשתוק. עזוב לי את החוזן. אתה מתבדח. אתה עושה ממני צחוק, למה אתה מתבדח? אני נראה לך צוחק או משהו כזה? אני יש לי מה לצחוק? אני להפך! אתה חרסת לו את המלונה, או לא חרסת לו את המלונה? אני חרסתי לו את כל הבית. כל הבית? כן.
אז למה הוא צוחק? אני נראה לך צוחק, אני לא צוחק, אני עושה לך עכשיו סקנדל. מה? יא חתיכת פקיד שכמוך. איך אתה מעז, באיזה רשות אתה מעז? לשלוח את הטמפית הזה ביחד עם הבולדוזרים שלו והסטומפינגנים שלו להרוס לי את הבית? מה אתה חושב? מה אתה חושב לעצמך? אה? עזוב לי את האוזן! עזוב לי את האוזן! צ'יבוסקה, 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 הוא הרס לי את הבית! טוב, מה, אין מה לדאוג, הבית הרוס לגמרי. לא לגמרי, את המלונה הם לא הרסו! מי פה המטומטם שאמר לך לעשות את הדבר הזה, פדיחי? אתה! תיזהר ממני, פדיחי! אני אחזיר אותך לשכונה מאיפה לקחתי אותך! תיזהר ממני! טוב, טוב, טוב. תיזהר ממנו בדיוק ככה, תיזהר ממנו טוב, טוב. מה אתם צוחקים כל הזמן? אני מבקש אותך דבר אחד. כן? אני מבקש עכשיו, אני רוצה עכשיו לשלם ארנונה פי חמש, שזה עכשיו שטח ריק. מה אתה אומר? יש לי עכשיו מגרש! אתם צריכים להעלות לי את הארנונה. יש לך מגרש ריק. כן, אני רק מבקש דבר אחד. אתה יודע שהחוק של מגרש ריק אומר שאתה צריך לשלם ארנונה פי חמש? זה מה שאמרתי עכשיו. פי חמש ארנונה אתה צריך לשלם. אני כבר אמרתי את זה. אתה שכחת, אמרתי, לא צריך אותך. שיחקנו אותה, שיחקנו. רק אני מבקש דבר אחד. שאת הארנונה תשלחו את זה לכתובת לפי סיבוצ'קה במלונה, רחוב הקישון, פינת רחוב השקמה. מכיוון שאין לי תיבת דואר, אתה יודע למה? כי אין לי קיר לשים את התיבת דואר. אני מבקש אתכם, עכשיו שאתם בונים לי בית חדש, תבנו לי גם שוב אחיונים. למה שמלונה כבר יש לי. תצא החוצה. היונים חוזרות ומרחפות מעל נופל צילן ועל דרכי מוטל כשהיונים חוזרות נסגר עוד מעגל והוא בוער בשמש כמו גלגל יונה אחת חזרה אליי מאפלה אי שם מנוח לא מצאה לכף רגליו יונה אחרת כל כולה עיני תוגה חזרה כאילו שוב מצאה את בן זוגה מזמן אני כבר מאמין בשכחה אך האוויר מלא המיה של הבטחה היונים חוזרות ומרחפות מעל נופל צילן ועל דרכי מוטל כשהיונים חוזרות נסגר עוד מעגל והוא בוער בשמש כמו גלגל יונה קטנה אשר ניצלה מן הכבשן כנפי החרוכות ואפופות אשן יונה פצועה דמה ניגר במעופה ירדה לחרש על כתפי והתעלפה נפשי כלואה בין ענקה לאנחה אך האוויר מלא המיה של הבטחה נת מפרס תמה מבקשת תחנה היא לא זוכרת שניתנה במתנה יונה אשר שילחתי פעם לדרכה חזרה אל עדן חלוני ומחכה ועל דרכי מוטל כשהיונים חוזרות
נסגר עוד מעגל, והוא עורר בשמש כמו דלדל. כשהיומים חוזרות ומרחפות מעל, ואל צילן ואל דרכי מותר. כשהיומים חוזרות נסגר עוד מעגל, אני מאוד מצטער שעם כל העניין הזה של גז הצחוק, סליחה, אני באמת מבקש סליחה. זה כנראה הפריע לך מאוד. מה פתאום, תאמין לי, בארץ הזאת אתה לא יכול לעבור שום דבר בלי צחוק. זה נכון. בסדר גמור. זה נכון. טוב, נפתח את הפה, איפה אתה אומר כואב לך? לא, יש לי כאב היום, כאן. איפה יש לך? כאן, כאן, כאן. אני לא רואה כלום. אה, לא פה, סליחה, כאן, בצד הזה. זהו, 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 אח. לא רואה כלום. לא, פה, זה כאן, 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 זהו, זהו. גם השינה הזאת בריאה לחלוטין. תגיד לי, יש לך בכלל משהו שכואב לך בשינה? את האמת לא, אבל אני אגיד לך מה, אני מחר צריך ללכת למס הכנסה. תעשה לי טובה, תעקור לי איזה שן. או איזה סתימה לפחות, כי אני גם צריך ללכת למשרד הפנים. ואני צריך לקרוא עיתונים. ואני צריך לשמוע חדשות. משהו תעשה לפחות שאני אצחק עד מחר ב-1:35 בשידור החוזר. קהל ולפני הטלוויזיה בשידור חי. באמת, הייתה חוויה. תודה, מיכאל.